שלום לכולם. החלטתי להעלות סרטון ליוטיוב להראות לכם איך אפשר להרוויח כסף באינטרנט בקלות. עכשיו, אתם נרשמים לאתר ללא תשלום, לא צריכים לתת שום פרטים מזהים, תעודת זהות, כתובת, את מספר האשראי. כל מה שאתם צריכים לתת זה כתובת דואר, כדי שישלחו לכם את הצ'ק עם הכסף לדואר. עכשיו, לאחר שנרשמתם, תיכנסו לעמוד הראשי, תתחברו לחשבון, תלחצו על החשבון שלי. אוקיי, אז כאן בפרטי חשבון, אתם בעצם תראו כמה כסף הרווחתם. עכשיו, איך מרוויחים כסף מהאתר הזה בעצם? עכשיו, אתם פשוט מקבלים פרסומות למייל. על כל פרסומת שאתם צופים בה, אתם מקבלים כסף. על כל פרסומת כסף, זה אמיתי. אתם תוכלו לראות את המיילים שקיבלתם מהאתר גם במיילים ממתינים בחשבון שלכם כאן. עכשיו, מה שכתוב נקרא, זה סימן שכבר ראיתם את הפרסומת ואתם לא יכולים לראות אותה עוד פעם. אבל מה שכתוב ממתין, אתם פשוט לוחצים עליו. הנה, על זה כבר קיבלתי תשלום, כתוב לי. אם כתוב לכם קיבלת תשלום עבור הודעה זו, סימן שאתם לא יכולים לצפות כבר בהודעה. אבל הם שולחים אליך הרבה פרסומות, ועל כל פרסומת אתה מרוויח כסף. עכשיו, יש עוד דבר שקוראים לו קמפיינים. פשוט תלחצו על זה. תלחצו על רשימת קמפיינים, וכאן אתם תראו שני קישורים כאלה. פשוט תלחצו על אחד מהם, כנס לקמפיין. אתם תקבלו קישורים או בנרים. עכשיו, מה זה בעצם נותן לכם? אני אסביר לכם. אתם בעצם צריכים לפרסם פרסום מסוים באינטרנט לאיזה אתר, לא לאתר הזה, פשוט לאתר שפרסם כאן. אתם צריכים לשים את זה באינטרנט. פייסבוק, פורומים, בלוגים, כל מה שאתם רוצים. עכשיו, כל אחד שמקליק על הקישור שפרסמתם, אתם מקבלים אוטומטית 2 אגורות. עכשיו תחשבו, אם אתם מפרסמים את זה ב-50 אתרים, בכל אתר יש 10 צפיות ביום נגיד. נגיד אתם פרסמתם את זה באתרים שבקושי מסתכלים עליהם בהם, אבל יש 10 צפיות ביום. אוקיי? אז כבר יוצא לכם 500 צפיות ביום. או להפך, אם אתם מפרסמים ב10 אתרים, ובכל אתר יש 50 צפיות ביום, זה יוצא לכם 500 צפיות. אז זה יוצא לכם 5 שקל, זה יוצא לכם 10 שקל ביום. 10 שקל כל יום. תחשבו, אז אחרי שבוע 70 שקל, אחרי שבועיים 140 שקל. תחשבו, זה ממש משתלם. עכשיו, מהי הדרך הכי טובה לדעתי, ואני חושב לדעת כולכם אחרי שתירשמו, להרוויח כסף פה? בעצם, לגרום לחברים שלכם, או לאו דווקא לחברים שלכם, אלא לגולשים, להירשם לאתר דרככם. עכשיו, איך נרשמים לאתר דרככם? אז בחשבון שלכם, אתם תראו שיהיה כתוב הזמנת חברים, או בפרטי חשבון, יש כאן גם קישור. אתם תראו כאן קישור, הקישור האישי שלך להפניית חברים. עכשיו, את הקישור הזה אתם שולחים לחברים שלכם, או מפרסמים אותו באינטרנט, פשוט שאנשים יירשמו דרכו. עכשיו, אם מישהו נרשם דרכו, אתה אוטומטית מקבל שקל לחשבון שלך. אבל מה הרווח הכי טוב כאן? זה שאתה בעצם מקבל מכל פרסומת שחבר שלך מקליק, או שמי שחבר שלך צירף מקליק, כלומר, כבר מי שאתה צירפת צירף, אז אתם תקבלו אוטומטית אגורה על כל צפייה שלהם. עכשיו תחשבו איזה כסף טוב זה יכול להיות. נגיד צירפתם 100 חברים, אוקיי? עכשיו כל אחד מהחברים האלה צירף 50 חברים. וכל אחד מכל החברים האלה
צירף, לא צירף, יודעים מה? כל אחד צפה ב8 פרסומות ביום. אוקיי? 8 פרסומות ביום. אתם יודעים כמה כסף זה יוצא לכם ביום? זה יוצא לכם לא פחות מ-400 שקל ביום. שזה יוצא לכם 146,000 שקל בשנה. תקשיבו לי, זה יכול להיות כסף גדול מאוד. כסף גדול מאוד אם אתם רק משקיעים קצת בלצרף חברים. ותקשיבו לי, אנשים לא מבינים את הפוטנציאל שטמון באתר הזה. זה יכול להיות כסף ענק. כסף ענק פשוט. עכשיו, יש עוד דרך אחת להרוויח כסף באתר הזה. בעצם 2. אחת זה משימות פייסבוק. טוב, אני לא מחובר לפייסבוק, אבל כאן אתם תראו, תהיה לכם רשימה של דברים. נגיד לסמן לייק לאתר פיורקאש בפייסבוק. ואתם תקבלו על זה כסף. על כל סימון לייק, על כל שיתוף של דברים שאתם צריכו לעשות כאן. פשוט תראו כאן רשימה. עכשיו, עוד דבר, זה סקרים. עכשיו אין סקרים, אבל לפעמים יש כאן סקרים, שאם אתם עונים עליהם, אתם מקבלים כסף. על פשוט סקר. אפילו אתם לא חייבים לענות נכון. מקבלים כסף אוטומטית. אז בקיצור, יש הרבה פוטנציאל באתר הזה לקבל כסף. תאמינו לי, זה שווה את זה. ואם אתם גם לא מאמינים שהם משלמים באמת ושולחים צ'קים לדואר, יש שם אפילו כאן הוכחות תשלום. הנה, צ'קים שהם שלחו לאנשים. אתם תוכלו לראות את זה באתר. הנה, זה בעברה לבנק, לחשבון בנק. זה בעברה לפייפל. זה צ'קים. אז אני מאחל לכם בהצלחה. ותזכרו מהו דבר הכי חשוב. לא להרפות, כי אם אתם תתמידו במטרה שלכם, תאמינו לי שתגיעו אליה. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם לקישור שצירפתי בתיאור של הסרטון, ולהתחיל לחכות לכסף שיזרום אליכם. נכון שדרושה קצת השקעה בהתחלה, אבל תאמינו לי, זה משתלם. בהצלחה לכולם.